ערב טוב לך מר... לאור הפרסומים האחרונים, אני מאוד שמח שהסכמת להגיע לכאן היום. כן, אני אוהב מדי פעם להגיע לחוף הים. זה מרגיע אותי. אוי, נמנע לי לדעת. לא ראיתי את התמונה הזו ואת האיש הזה מימי חיי. נראה לך שבגילי ובמעמדי זה לא אני, זה רוזנפלד. הוא היה בגירופין, אני רק צילמתי. כן, זה אני. רוזנפלד צילם. אבל הוא לא אמר לי שיש בזה אלכוהול. שטו נגב. נגב, בירה דרומית משובחת.